להרים ידיים בקהל. דראז'ן פטרוביץ', השם שכל אירופה מדברת בו, ממוצע של 35 נקודות למשחק, בין 20 מטר 98. איך עוצרים את השחקן הזה? גבירותיי ורבותיי, ערב טוב לכם מהיכל הספורט ביד אליהו. משחק הבית האחרון של מכבי תל אביב לעונת 84-85 מפגיש אותה עם ציבורנה זאגרב, הקבוצה המפתיעה ביותר של בית הגמר לעונה הזו. ציבורנה זאגרב שהפסידה בסך הכל בשני משחקים עד עכשיו, כמו מכבי תל אביב, אבל היא בעמדה טובה מאוד להמשך הדרך. למכבי תל אביב, דבר אחד ברור, למכבי תל אביב אסור בשום פנים ואופן להפסיד במשחק הזה הערב. ציבורנה זאגרב יכולה להרשות לעצמה את הלוקסוס של הפסד כאן, ועדיין היא תישאר בתמונה. בואו נעבור חוקית ויפה. אם אבן מגיל לא עושה עבודה טובה בהגנה על השחקן שהוא שומר אותו, הרי אין ספק שבעזרה לאחרים הוא מצטיין היום, כפי שראינו בהילוך החוזר. בינתיים חזר לשחק פטרוביץ', אלה שתי הנקודות הראשונות של דראז'ן הצעיר. נגיעת יד קטנה של שחקן מכבי. הגדור של צ'וטורה נותן לאלכסנדר, עכשיו דראז'ן מול ג'ונסון. זה צעד וחצי אופייני מאוד של השחקן הזה בצעדים ארוכים. זאת קוריץ' בתוך הקשת, וכן רוסינבר על הספסל מוחק כף יחד איתנו למיקי ברקוביץ'. נדמה לי שהזריקה של ברקוביץ' הייתה דווקא תחת שמירה, ודווקא בלחץ הזה הוא מצליח לפגוע. עכשיו אלכסנדר פטרוביץ' לדראז'ן לשלוש נקודות, בום! יש לו את השלוש. שבע נקודות. ואילו היוגוסלבים ניצלו את השמירה הזאת כדי לקחת ריבאונדים וגם לצאת להתקפות מתפרצות. זון כמובן הגנה אזורית. דראז'ן פטרוביץ' על קו העונשין בגין העבירה של ברקוביץ'. אם אתה זורק 500 פעם ביום, כמו שהוא מספר באימונים, אין פלא שאתה קולע בקלות כזו מן הקו. יש כבר 9 נקודות לדראז'ן פטרוביץ'. 35-31. ברקוביץ' לארואסטי. הנה הכיסוי של ההגנה האזורית. תראו כמה צפוף וקשה לעבור. עכשיו ג'ונסון. לניטור. כן. נגד אזורית, אתה צריך לזרוק מבחוץ. דראז'ן פטרוביץ' עם הכדור. בסוף חטיפה, לא עלה יפה, הסל עלה יפה. כי ברגע שג'ונסון על הספסל, הוא מרגיש הרבה יותר חופשי, ואז הכדרור המצוין שלו, הטיות, ימינה, שמאלה, או כניסה פנימה, או ג'אמפ שוט, היחידי שבאמת יכול להסתדר איתו, והוכיח את זה עד עכשיו, זה ג'ונסון. קנגו היה גבוה על הכדור החוזר, יש לו ארבעה, כולם בהגנה. עכשיו פרי מול דראז'ן פטרוביץ', והוא מצליח להטעות אותו ולהחדיר את הכדור פנימה. 41-37, שתי דקות לסיום המחצית. ציבורנה זאגרב, אושיץ' עם הכדור, נימלה נקיץ' והרואסטי חטף לו לחוץ. לא פילום, לא פילום! הרב לואיס, יופי, יופי! עבור על החסימה, עבור! עם הכדור זהו דראז'ן פטרוביץ' מול סילבר. והוא קולע את שתי הנקודות הראשונות במחצית. דראז'ן פטרוביץ' היה שקט במשך 12 דקות במחצית הראשונה, אבל ב-8 דקות אחר כך קלה 13 נקודות. סילבר נותן פנימה למגי. ג'ונסון מתקן. הגנה טוב. 61-51. הכדור בפנים, ממצב כמעט בלתי אפשרי, הילד הזה קולע. סילבר עכשיו עם הכדור. האוסטי לברקוביץ'. איזו כניסה, דראז'ן פטרוביץ'. 65-59. יש עוד 12 דקות 45 עד לסיום. על הספסל, רואה בדאגה את ציבורנה זאגרב יוצאת להתקפה עם הזדמנות לעלות ליתרון, והיא עולה ליתרון. 66 לציבורנה, 65 למכבי תל אביב. יש עוד 10 דקות ו-50. סילבר פט סימן גם ביד לעבירה של מיקי. מיקי עבירה למי? לא שאני רואה אותה כל כך.
דז'ן פטרוביץ' גם במצב בלתי אפשרי מצליח. 81-78. עוד 3 דקות ו-20, זה הרבה זמן. ששומר את מכבי תל אביב עם 3 נקודות יתרון. 2 דקות ו-15. דז'ן פטרוביץ'. רק כדור בפנים. 27 נקודות לדבר הרזה הזה. צנום. חמקמק, מהיר, ועושה מה שהוא רוצה. איזו מחצית. נקודה למכבי תל אביב. דקה 55. ג'ונסון עם הכדור. מנסה לחדור ולזרוק. הכדור בחוץ, מגיע יעלה וברח לו. ברח לו מן היד. מצליח לזרוק, חוזר אל נקיץ'. ועכשיו נקיץ'. וג'ונסון עם הכדור. לאה רואסטי, יש עוד דקה ו-20. ברקוביץ' עכשיו, לזריקה, עם הלוח, לא טוב, ג'ונסון על הכדור, זה צריך להיות בפנים, כן. כן, את יכולה לקפוץ כמה שאת רוצה, אנחנו איתך ילדה, 85-82, דקה ושבע שניות לסיור. והמשך של נקיץ' פנימה, 85-84. יש עוד 51 שניות לסיור. גבירותיי ורבותיי, מכבי תל אביב 85, ציבונה זאגרב 84, והכדור של מכבי תל אביב. לובוסל מבקש פסק זמן והרואסטי זורק, כן! מוטי הרואסטי, 3 נקודות! והמשחק נעצר לפסק זמן של מיקו לובוסל, כאשר התוצאה כעת, מכבי תל אביב 88, ציבונה זאגרב 84. איזה סל של מוטי הרואסטי. איזו אחריות לקח השחקן הזה. הוא היה חופשי. יכול להיות שהרגל הייתה שם על יד הקו, אני לא יודע. מה זה חשוב? פטרוביץ' מדייק ל3. 88-87. והרואסטי עם הכדור שולח למגי. 2-1. מגי אל הסל. מחמיץ. עבירה של השחקן התוקף. 88-87. אוי, אני לא מאמין. לובוסל מבקש פסק זמן. שני שחקנים היו שם על אחד, ומגי הצליח לבצע עבירת תוקף, והעבירה הזו יכולה לעלות במחיר שאין לעמוד אותו. אין פה עבירת תוקף, השחקן לא עמד בשתי רגליים מוצבות היטב על הקרקע, אבל השופטים שרקו וזה מה שקובע. הוויכוח כרגע הוא לא אם היה פאול או לא, הטעות הטקטית שמגיע עשתה, היא יכולה לעלות ביוקר, משום שמכבי במצב כזה הייתה חייבת לשחק על ניצחון, ולו נקודה, יוגוסלבים יש את הכדור, ויש להם אפשרות להחזיק אותו עד כמה שניות לפני הסיום, ולנסות לנצח את המשחק, מה שכולם מקווים כאן שלא יקרה. הנה המשחק בדרך, עוד 17 שניות, אסור לקבל סל. דז'ן פטרוביץ' מול ג'ונסון. עכשיו נקיץ'. 3 עליו. עוד 5 שניות. הכדור של ברקוביץ'. ברקוביץ' זורק לסל. והמשחק תם. מכבי תל אביב מנצחת בנקודה. 88-87. 88-87. או, זה היה צפוף. זה היה קרוב. זה היה קרוב מאוד. רני כהנה. סיכום שלך, 88-87, ואנחנו נתייצב לעמדת הרעיונות שלנו. מי שעוד לא האמין שמשחק הכדורסל הוא יכול להיות גם דרמה אמיתית, ראינו כמה היום